לתוכנית המאפה. היום נהפוך נער במיוחד לסופרסטאר כמוני. אוקיי, אז קבלו את התכנה שלנו להיום. נחמה! נחמה! אני? כן. פשוט אני חזרתי בספרייה ולא בדרך ופגשתי בדרך. בובלה. אני אמרתי... אתה אמורה ללכת על השטיח האדום. אני באתי לספר לכם כזה בעמוד 79. אני לא כזאתי. הוא כבר כאן. זה מספיק. למה את בוכה? את רוצה עליי חיבוק? אוקיי, זה מספיק. אוקיי, את רוצה להפוך לסופרסטאר כמוני? אני כבר לא. הקהל נשפך בצחוק. אוקיי, אז לא, את לא, ממי. כדאי שתפנימי. איפה הספר שלי? שיט! ביי! יואו! תשכחי. הספר! א' ואדמיר! תשכחי מהספר. די. אוקיי, אז את רוצה להפוך או לא? תגידי שכן. כן! מוגבלת. לא אנחנו מעבירים בדלת עד הסוף. אוקיי, אז עכשיו אני בסיבוב יהפוך אותך מה ככה כזה? אוקיי. אוקיי, אני מתחילה לעשות לך את הסיבוב. אני עושה לך את הסיבוב. אני עושה לך את הסיבוב, ואת הופכת להיות לפת. לא, מהממת, בקיצור. בדיוק מה ההפך ממה שאת עכשיו. אבל אני צריכה לקרוא ספרייה שנייה. אוי ואדמיר! אוקיי, אז עכשיו אני הופכת אותך למהממת. אני מוכנה כבר. פעם. מדגדג ללב. וואו, עכשיו את יותר יפה. בוא נזרוק את הספר לפח. כן. עכשיו את מהממת כמו אני. מצחיקה. עכשיו את פחות מצחיקה ממה שהיית קודם. יותר יפה. ולחזור לקודם. אז מיד אחרי התוכנית שלנו, חוות דעת על התוכנית. ביי! ביי. עכשיו אנחנו שמות לתמר את האודם, בוא נראה. מה נראה? עכשיו אנחנו מאפרות את החננה שעכשיו הופכת למהממת. טוב, בוא נראה אותה. מהממת. ביי. לא!